מדי פעם עולה דיון לגבי שם המלחמה שפרצה לנו ב7 לאוקטובר וחרבה במובנים מסוימים את עולמנו. חרבות ברזל, בראשית. השם שאבקש להציע לה היום הוא מלחמת ציבוריות מדינית. כמו 100,000 משפחות אחרות, גם אני בצערי שמחת תורה נפרדתי מהאיש שלי, לוחם במילואים, בידיעה שאנחנו במלחמת קיום, וכמובן שאנו מתגייסים לטובת עתיד המדינה, גם אם הדבר כרוך בסיכון, במעמסה ובדאגה. 120 ימי מילואים במשפחה שבה יש שותפות ושוויון עם תזוזה טקטונית. לילדים שמתגעגעים ודואגים, לי כמי שרוצה להחזיק את הילדים והעבודה ודואגת, ולא שמאבא ואיש נוכח ועובד, חוזר למוד לחימה ונמצא בנתק. במקום לשקוע באתגר האישי שלי לבד, התחברתי לציבוריות. חודש אל תוך הלחימה התאגדנו כנשות מילואימניקים והקמנו את פורום נלחמות על הבית, נשות המילואים. כעורכת דין התחלתי להיחשף לנשות מילואימניקים שמקום עבודתם מאוים וסייעתי להם. במספר פניות הגיע מבול וכך נולד מערך מיצוי הזכויות שבו זכיתי לסייע ועם הזמן בשיתוף כ30 קולגות למקצוע שהתנדבו ללמעלה מ1,000 נשים ו200 מילואימניקים בקשיים תעסוקתיים הנובעים מהפער בין אחוז האוכלוסייה שמתגייס ללחימה לעומת משק שמבקש לחזור לשגרה ומעסיקים שמאבדים את הסבלנות. לפני כחודש גויסתי להקמת המערך הזה בתוך הצבא במרכז המטכ"לי לאומי למשרתי המילואים. במהלך הטיפול בפניות הרבות התגלו תופעות בלתי רצויות רוחביות, כמו התפטרות בלית ברירה, חל"ת שהפך לשוק השחור של דיני העבודה ואפליה. המערך סיפק לי נתונים שהיו בסיס חשוב לקידום הפתרונות בהמשך. כסטודנטית למדיניות ציבורית באוניברסיטה העברית, היה לי ברור שעלינו לקדם מענים רוחביים וארוכי טווח ברמה המדינית. התחלנו לפעול לקידום מדיניות שתכיר בכך שעם התייצבות המשרת, המשפחה כולה מתגייסת. נדרש לתת את המעטפת בעורף כדי להחזיק את המערכה בחזית, בפן הכלכלי, התעסוקתי והרגשי. בחלוף חצי שנה של עשייה קידמנו החלטת ממשלה במתווה 9 מיליארד למתן מעטפת למשרתי המילואים ומשפחותיהם, הסכם וצו הרחבה תעסוקתי שנועד לתת זכאות לימי היעדרות נוספים לנשות המילואימניקים, לתקן דרכם כשלים בחוק עבודת נשים, כמו אפליה כלפי גרושות שעדיין קיימת וצריך לתקן, ולהרחיב את תקופת ההגנה על המשרתים. בשבוע שעבר החוק שלנו לחיזוק הגנת נשות המילואימניקים בעבודה, פיקוח על החל"ת והוספת עילת אפליה בחוק שוויון הזדמנויות בעבודה עבר בקריאה שלישית ונכנס לספר החוקים של מדינת ישראל. כמובן שככל שהמערכה מתמשכת עולים צרכים רבים נוספים ונדרשת עבודת בקרה על יישום ההישגים שלנו ואכיפתם. ישנם גם יעדים אסטרטגיים מהותיים כמו הגדלת כמות משרתי המילואים שזוכים לקחת חלק כה מרכזי בביטחון המדינה ועתידה, הוקרה ותמרוץ לקומץ שסוחב על כתפיו את משקל הלחימה ומחיריה, או מתן כלים לנשות משרתים כדי למנוע אובדן כושר בעולם העבודה והעסקים, כדי לעודד צמיחה והתפתחות בזמן משבר מתמשך, וכדי שלא נחזור אחורה בזמן במקומן של נשים בכלכלה. כמונו, במדינת ישראל אזרחים רבים קמו לפעולה וליצירת מערכות לחיזוק המערך הלוחם, העורף, המפונים, החקלאים, משפחות החטופים. ישראל ערבים זה לזה. אזרחים רבים שקודם כל היו בציבוריות, עזרו והיו ביחד זה עבור זה, ולא מעט מהם גם הצליחו להפוך או לרתום את המדינה למענים מוצלחים וגם להשפיע על הקומה המדינית. התנועה של ההנאה מלמטה כלפי מעלה נבעה מכשלים ברמה המדינית, ובחיבור של המדינאים לציבור. כשל שנוכל לפתור אותו ביחד, כשהרבה אנשים טובים עם כוחות וכלים יחיו את הציבוריות בחיבור, באכפתיות ובעשייה, ויקחו את זה לרמה המדינית. למדינת ישראל הטובה יותר שצריכה להיוולד מהכאב הנורא הזה שבו אנו שרויים ומתפללים לסיומו. בניצחון, בהשבת החטופים המפונים והשלום לכל גבולותינו וחבלי ארצנו. וכן, בהעצמת הכוחות האזרחיים והציבוריים שהתגלו פה לטובת מדיניות ציבורית טובה יותר, במדינת ישראל מתוקנת יותר. תודה רבה קודם כל להורים שלי על החינוך לאכפתיות ואקטיביות ועל האמונה שאם צריך גלגל אני גלגל ואני יכולה לשנות את העולם כפשוטו. לבית הספר למדיניות ציבוריים על הכלים לשינוי אפקטיבי ולנשים המדהימות שמובילות איתי את פורום נשות המילואימניקים, שותפות לחזון, לעשייה ולציבוריות מדינית.